רוני, המתכון הבא שלנו, עוגיות מלוחות קטנות. לא סתם בחרתי את המתכון, נתחיל לעבוד ואני אספר לך את כל מה שמאחורי המתכון הזה. קדימה. זה חמאה? כן. עוגיות מלוחות, הבעיה להרכיב אותן מבחינת המתכון, שאין במתכון סוכר. וסוכר הוא הכרחי לקבל גם צבע בתנור וגם מרקם. אבל גם המלח, אם אני מבינה נכון, נכון עוזר לנו עם הצבע. אבל גם בעוגיות מתוקות יש מלח ויש סוכר. אבל אני מוסיף מעט סוכר. כן. ומה שהוספתי עכשיו פנימה, זה נראה כמו מלח, אבל זה הקף סוכר שהיא הכרחית למתכון. שמן זית. כן. והמלח שלי הפעם, כדי שתראי את ההבדלים, זה מלח... מלח גס. מלח גס, בדיוק. יש לו גם גרגיריות מאוד מאוד טובה בתוך המרקם של הבצק, בתוך העוגיה, וגם בכל זאת מלח. כן, דומיננטי. ביצים. עד כאן יש לנו בצק פריך שאנחנו מכירים, למעט הסוכר בכמות הקטנה. כן. אבל כדי שהעוגיות האלה יהיו באמת מיוחדות, אנחנו נוסיף להם הפעם גבינה. יש לי פה גבינה איטלקית קשה, מסורתית, עם טעם עמוק ועשיר, והיא משדרגת לי את העוגיות המלוחות. כל השקית נכנסת פנימה. הגבינה כבר... מוכנה לעבודה, כן. מגורדת. כדי לשדרג עד הסוף את העוגיות, יש לנו פה סומסום מלא. אנחנו נוסיף מעט מהסומסום פנימה. מעט? כן, אותו כן. כל. מחצית, יופי. וכל זה נכנס למיקסר עם בוחש גיטרה. לישה של עוגיות זה לישה מאוד קצרה, עד שהבצק מתחבר. לא סתם קוראים לו בצק מחובר. 2-3 דקות, לא יותר. הבצק התאחד, אני מוסיף שני דברים, רוני. אחד, אני מוסיף מעט גבינה, גבינת מוצרלה, גבינה קצת יותר רכה, כן. שמשתלבת נהדר בתוך העוגיה, משהו כמו 50 גרם, זה נותן מרקם אחר. מרקם? חשבתי שאתה עושה את זה בשביל הטעם. גם טעם, מצוין, וגם מרקם, כי אי אפשר רק גבינות שהן יבשות ורק קמח, אנחנו צריכים טיפה לפתוח את המרקם, את העוגיה, וקמח אנחנו מוסיפים בסוף. מעוגיות מהסוג הזה, עוגיות מבצק פריך, את הקמח אנחנו מוסיפים אחרי שכל החומרים יתאחדו, ואנחנו לא רוצים לערבב את הבצק עם הקמח יותר מדי זמן. האמת שזאת פעם ראשונה שאני שומעת על מתכון שמוסיפים את הקמח בסוף. כדי שהבצק לא יהיה גומי, שהמרקם בסוף יהיה שביר ונעים לחך, ולא סתם קמח, אני מוסיף קמח עם אבקת אפייה ביחד, קמח תופח. פעולה אחת, יש לנו שני דברים, ואז לשים עד שהבצק מתחבר. וזהו, וזהו. צריך לעצור בזמן. רוני, אחרי שהבצק מוכן, אי אפשר לעבוד איתו מיד, כי הוא רך. אנחנו נותנים לו... כן, לשבת. ואחרי שהוא ישב במקרר, אנחנו מקבלים... תן לי לנחש, הכינותה. בניילון. לא סתם הכינותי. הבצק הזה מוכן לעבודה. זה אומר שיש בו גם מובן החמאה והגבינה, והוא התגבש. מחלקת רידוד? בדיוק. בפעולה. פעולה, קצת קמח. קמח, אוקיי. ישנן שתי טכניקות לעבודה במקרה של הבצק שלנו. כן. האחת, שאנחנו מרדדים על משטח עבודה, אבל אני מראש יחצה את הבצק לשניים, שיהיה יותר נוח. ואיתה אנחנו נעבוד. והשנייה בין שני נהרות אפייה. וכך אנחנו יכולים לעשות עובי אחיד. הבנתי. אבל אנחנו מיומנים. מה, ברור, מי צריך נהרות אפייה? בדיוק. מה זאת אומרת? כן. מה, אני מקצוענית, מיקי? עכשיו אני בלחץ. אני צריכה להוכיח את זה שאני לא צריכה נהרות אפייה. מיקי, האמת שציפור קטנה לחשה לי, שבניינטיז הייתה לך פריזורה אחרת לגמרי. את צודקת. וגם מוקפדת. מה קרה שם? מוקפדת? כן, השקעת בזה? תמיד, תמיד, תמיד. היה לי באמת שיער שחור פחמי. זהו. מסודר. מסודר? תמיד. וואו. מסודר. אני מאוד... באמת שזה גזל ממני המון זמן. כל הזמן התעסקו, זה גוזל המון. אני מבינה בפריזורות. אני מבינה שזה גוזל זמן. יופי. כדי שהעוגיה תהיה מעניינת, אנחנו צריכים לתת לה גם איזה טוויסט משלנו. ברור, אני לא חשבתי אחרת. הגרנה פדנו שלנו פה, בפנים, מגוררת. כן. יכולה להוסיף מעט סומסום. לגבינה. כן, לתערובת. ואני אוסיף מעט... פפריקה הונגרית. כן, לא חריפה. כן. ועכשיו מערבבים הכל יחד. ורוני, כדי שזה ידבק,
אנחנו משתמשים בביצה תרופה שכבר הכנתי קודם. אפשר להוסיף לה מעט מים, אפשר להוסיף מעט מלח. מריחה על כל המשטח של הבצק שלנו. ככה קדימה ואחורה. ועכשיו מהתערובת שלך. אני מוכנה. בנדיבות. מתחילה, כן. כן, יופי. נייטי, זה עוגיות האלו, היו כל הזמן על מגע שחור, על מגע של התנור. הלקוחות היו נכנסים לקונדיטוריות לקנות והיו לוקחים בידיים. ומסמים בשקית, ופתאום עוגיות נהפכו להיות יותר קטנות, יותר שבירות, יותר עדינות. והכנסנו אותם גם, אני אגלה לך, לקופסה, וככה שיווקנו אותם, ככה מכרנו אותם. והלקוחות הראשונים שפגשו בקופסאות האלה אמרו, אה, זה לא טרי. זה לא מהיום. כי זה כאילו יצא ישר מהתנור, במגש. אני טיפה, דרך אגב, עם המערוך, כל מה שאת פיזרת, אני מצמיד לבצק, ותוך כדי אני אפילו מעט מרדד. כמו שאני חתכתי, אני משאיר לך את הצד שלך, לחתוך, קוביות. כזה? קוביות יותר קטנות, ככה. קטנות, אוקיי. בדיוק. וחיתוך, מצוין. אפשר לעשות את אותו דבר עם גלגלת פיצה? את שמה לב שאני חותך? מחלקת חיתוך, אני כבר מאוד התקדמתי מאז שתדעת. יופי, נהדר. הרעיון הוא שאני חותך את זה כשהבצק, את רואה, עדיין על השולחן. כן. ואני לא מתחיל לגוע ביותר מדי, אני בינתיים מביא את התבנית עם הנייר. במקביל אנחנו נסדר שנינו יחד. מה שאני עושה, אני לוקח ככה קצת יותר. הרווחים פה הם יותר מצומצמים. כי זה לא עובר תפיחה משמעותית. בדיוק. רוני, זה הולך לתנור 170 מעלות, אפייה של עד 20 דקות. לפעמים 2 דקות פחות, צריך לראות, אבל שהגוון גם למטה וגם למעלה הוא זרוב. יש לי תנור עם הפעלה בנגיעה אחת. סך טאץ', נכנס לאפייה מושלמת. מיקי, זה נראה כמו פיצות קטנות. תמיד כיף לאכול אותם, אם זה לצד אירוח מיוחד, אם זה לצד בירה, אם זה לצד מה שאת יודעת, אפילו קפה של אחרי צהריים. בכל סיטואציה נמצא אותם כבא בטוב. כן. אז מה שנותר לנו כעת, אני דווקא אוהב את השחומים יותר, תמיד אני מחפש אותם, אלה שהצטחן איפה יותר, כזה, אחד, והנה עוד אחד כזה, ו... בחרו לי את זה אישית. נכון. בטלפון, נייטיז. לפעמים באמת לא בא לך משהו מתוק, בא לך... כן. להתפרע עם משהו מלוח. אם להתפרע, אז לפחות יש לנו עוגיות כאלה איכותיות. נכון. למה לא? ערוץ האוכל. היכנסו לאתר goodies.tv.